אם את מתחילה מפה, אז למטה את יכולה להוסיף אדמה. כן? תסתכל על המסע אדמה. מסע מה עץ? כן. שירו שהעץ תקוע באדמה. כן, בסדר. אבל אני יודעת את זה. עץ רגיל זה אצלנו בישראל. בסדר. לא ברוש. בסדר. ברוש זה עץ רגיל בישראל. אבל אני לא עושה ברוש. בסדר, תעשי עץ רגיל כשאת רוצה. איזה עץ רגיל זה? איך השם של העץ הזה? עץ. עץ, עץ ישראל? כן? אהה. אוו. עץ עם פירות. איך? עץ עם פירות. עץ עם פירות. איזה פירות יש לו? תפוח. תפוח? זה ככה זה נראה? אבל ככה אני עושה תפוחים. אז תסתכל, איך אני עושה תפוחים. זה תפוח עץ. אולי ככה זה. זה בסדר, זה בסדר. אני עושה תפוח עץ קצת בצורה אחרת, להראות לך. אבל אני רוצה להראות לך תפוח עץ נגוש. נגוש, אוי, אוי. זה כמו התפוח עץ שראינו במוזיאון בירושלים? התפוח עץ הזה הגדול? לא? שהדינוזאור נגס, לא? אוקיי, את רוצה להסביר?